שלום. סלל שבתיל מלואי מתורה נדלה הפה התוקי שמיני. מסרגיב, את פה על צייץ מפייבסט, אתבל מיסטוסט, אבא תיקח אקסטנדל פייבל לפוקס משכן. סימבוליזריב אריליסט פירמטות יודו, מילה יודי רחבסאי. נובר כך אקסה, הנופמטו יומרק. ססט הוריזונטל נקח אקסה קויו, אונלופמטו ססימבול. קופסימוס און, את קוידה סבולה, את פה לפירטות צייצסט, תולה לפמטו כך אקסה. את אלס פרס צייצה פייבסט, אתבל מיסטוסט, סבוב כך אקסה, פירטות וימסוס. וסטוס יסינום. הנה מנה אונקינדסטי פירטות. אגה קוי אנדה אנדסט, מקסימומי, סיסירה בלופמטו כך אקסני. סובין, את קייגל אולקס תחתמיסט, יסיס לאה מקה וימה אנדה אומה, פירטוסס מקסימומי, יסיס, סבו תמה אלבי, סלה, תהותו יום. שבת שלום.